בוקר טוב לכולם, לכל מי שאיתנו, נשמח אם חלקכם לפחות תצטרפו אלינו גם במצלמות, שנראה שיש לנו קהל. אני טלי ממכון חרוב, ובעצם אני חושבת שזאת ההרצאה הראשונה מאז המלחמה שהיא בנושא שהוא לא קשור למלחמה במסגרת חרוב באוויר, הוא גם לא קשור והוא גם מאוד קשור לצערנו הרב. למרות שאני חושבת שבמקרים האלה של המלחמה לא יהיה צדק מאחה, לא יהיה צדק בכלל, וזה מאוד מאוד מצער. נמצאת איתנו היום נטלי אדר, שהיא קרימינולוגית ודוקטורנטית באוניברסיטת חיפה, והיא גם מייסדת ומנהלת את מעגן מאחה, היא תספר לנו על זה עוד מעט. ההרצאה שלנו היום באמת עוסקת בצדק מאחה במקרים של פגיעות מיניות. וזהו, אנחנו קהל ככה קטן, אז בכל מקרה, אני חושבת שבמהלך ההרצאה, אם יש לכם הערות או שאלות, תכתבו בצ'אט, ואם יהיה צורך נעצור באמצע, ואם לא, אז בסוף, אנחנו ככה קבוצה קטנה, ואני מניחה שישאר לנו גם זמן לדיון בסוף, אז בבקשה נטלי, הבמה היא שלך. תודה רבה, טלי. היום אני בעצם ארצה על הדוקטורט שלי שעוסק בחמלה, בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית. אני מאוד מתרגשת ככה לראות את כולכם כאן בימים קשים ומורכבים ומטלטלים. ככה הייתה לי מחשבה אם להרצות עכשיו על פגיעות מיניות וחמלה, ודווקא חשבתי שבזמן הקשה הזה למידה ביחד ושיתוף וחשיבה הם חשובים, על אף ולמרות הנושאים הקשים והזמן הקשה שעובר עלינו. אז בואו נתחיל, אני אשתף מצגת. אתן רואות את המצגת? כן, רואים, הכל בסדר. אוקיי. אז ההרצאה היום נקראת צער לך וצער לי על כך מעידות העיניים, בעצם מתוך אחד הממצאים בדוקטורט שבעצם הנפגעת והפוגע מתאבלים ביחד על הפגיעה המינית שהייתה. אז מה זה בכלל צדק מאחה? אני אנסה לפשט לכם את המונחים האקדמיים ואסביר שצדק מאחה הוא בעצם דיאלוג בין נפגעת לבין אדם שפגע. הוא יכול להיות ישיר, הוא יכול להיות עקיף, הוא דיאלוג מונחה. דרך אגב, במחקר כל התהליכים הם בעצם תהליכים ישירים של דיאלוג. תהליך צדק מאחה הוא יכול להיות, הוא תמיד מונחה, בפגיעות מיניות בדרך כלל על ידי שתי מנחות, ובעצם יש שני כללים בסיסיים לצדק מאחה. אחד, האדם שפגע מינית חייב לקחת אחריות על הפגיעה, והשני שהתהליך בעצם הוא רצוני, כל הצדדים מעוניינים לקיים את התהליך הזה. עכשיו יש מחלוקת מאוד מאוד גדולה בספרות ובכלל, האם ניתן בכלל לקיים צדק מאחה בעקבות אלימות מינית? בגלל החשש שיש לפגיעה חוזרת בנפגעים ונפגעות, בגלל החוסר איזון ביחסי הכוחות, בגלל אולי אפשרות שהאדם שפגע או שיפחיתו לו בעונש, או בכלל שלא יהיה הליך פלילי. אז יש בעצם מחלוקת מאוד מאוד גדולה, האם בכלל ניתן לקיים צדק מאחה בעקבות אלימות מינית. כשאני מדברת על חמלה, אני רוצה ברגע שנגדיר מה זה חמלה. אז חמלה היא מודעות עמוקה לסבל, היא עוסקת בסבל, סבל של עצמך ושל הזולת, והיא משולבת או עם פעולה או מוטיבציה להקל על הסבל הזה. יש שוב מחלוקת בספרות, האם חייבים פעולה, כלומר לבצע איזושהי פעולה בשביל להקל על הסבל, או בעצם שמספיקה מוטיבציה לפעול להקל על הסבל הזה. ובעצם בספרות של הצדק המאחה, חמלה היא אחד מהערכים של צדק מאחה שיש למקסם. כלומר, צריך לעשות פעולות בשביל למקסם את החמלה. וכמובן, לחמלה יש מגוון יתרונות פסיכולוגיים ובריאותיים על פי מחקרים.
אז חמלה עצמית, דוקטור נף, קריסטין נף, בעצם, אני תמיד חשבתי שחמלה עצמית, אנחנו טובים לעצמנו, אנחנו קשורות לעצמנו, אנחנו אנושיות כלפי עצמנו, ובמהלך המחקר בעצם גיליתי שיש כתיבה שחמלה עצמית יכולה להיות גם חמלה עוצמתית, אסרטיבית, ברגע שיש עלינו איזשהו איום, אנחנו פועלות בשביל להגן על עצמנו ומציירות גבולות, אנחנו חושבות ביחד מה יכול לספק את הצרכים שלנו בשביל להקל על הסבל שלנו, ובעצם אנחנו לומדות וצומחות מתוך הפגיעה. וחמלה כלפי האחר, בעצם מה מוגדר בספרות חמלה כלפי האחר, אז אנחנו מזהות את הסבל אצל האחר, אנחנו מבינות שאנחנו אנושיות ויש כולנו סובלות, וגם כולנו יכולות להיות לפעמים פוגעות ולפעמים נפגעות. בחיים אנחנו לפעמים נפגעים ולפעמים פוגעים. ואיזושהי תחושת קשר רגשי עם האדם שסובל, ועלולים להתעורר רגשות קשים כמו כאב, כמו סבל, כמו צער, שעלולים להתעורר. אז רוב המחקר הוא, רוב הנפגעות והפוגעים, וכולם בעצם במחקר הם מתוכנית בצדק, זו תוכנית שהוקמה ב-2011, ובעצם התוכנית מתמקדת בתהליכי צדק מאחה, התוכנית מתמקדת בנפגעות, כלומר היא מתחילה בדרך כלל מהנפגעות. זה יכול להיות הליך או חלופי או משלים להליך הפלילי, בדרך כלל בתוכנית בצדק זה תהליך חלופי להליך הפלילי, ובעצם 30% מהפניות מגיעות לכדי תהליך, כלומר מגיעות הרבה מאוד פניות, ויש איזשהו מיון, האם האדם שפגע, למשל, הם חייבים לעמוד בתנאי הסף, למשל האדם שפגע חייב לקחת אחריות על המעשה, הנפגע צריכה להיות במצב נפשי, שהיא יכולה להתמודד עם תהליך כזה. כמו שאתם רואות פה, רוב המעשים הם מעשי אינוס ומעשי סדום, 37% מהתהליכים הם אינוס ומעשי סדום, מעשים מגונים, ורוב הפניות הן מנפגעות. 59% מהפניות מגיעות מנפגעות, פניות אחרות מגיעות מאנשי מקצוע, מהקהילה, ולפעמים גם מהאדם שפגע. אז בעצם אני חוקרת איכותנית, ראיינתי 50 משתתפות ומשתתפים ב-25 תהליכים, ראיינתי 23 נפגעות ונפגעים, 2 נפגעים שהשתתפו בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית, ו10 אנשים שפגעו, 12 תומכים ותומכות שהשתתפו בתהליכים האלה כתומכים, ו5 מנחות. מתוך הנפגעות והנפגעים בעצם ראיינתי 8 צמדים, או 8 זוגות של אותו נפגעת ואותו אדם שפגע, ככה שיש לי את הנקודות מבט, גם של האדם שפגע וגם של האדם שנפגע. אז בעצם תהליך של צדק מאחה מתחיל בפנייה, לאחריו יש תהליך הכנה. תהליך הכנה בעצם נפגשים בנפרד עם הנפגעת ועם האדם שפגע, ואם יש תומכים ששני הצדדים מעוניינים שיכנסו לתהליך, אז נפגשים גם איתם בנפרד. ובסופו של התהליך, אחרי שמוודאים שכל תנאי הסף, ששני הצדדים מוכנים ותנאי הסף ממולאים והמנחות יודעות שהתהליך יהיה בטוח לנפגעת ולאדם שפגע, בעצם מתקיים מפגש משותף, פנים מול פנים, שבהם יש דינמיקות שתכף ניכנס מה קורה במפגש המשותף, ויש את לאחר התהליך, מה קורה לאחריו, האם האדם שפגע עומד בהסכם או לא עומד בהסכם, האם בכלל יש הסכם, נדבר על זה בהמשך. אז בעצם הנפגעת פונה, והיא מתארת לעצמי
שהיא מחפשת הרבה מאוד זמן, מה לעשות עם הפגיעה שלה. היא לא תמיד היא רוצה לפנות להליך הפלילי, היא מתלבטת, היא הולכת לטיפול, או היא הולכת לכל מיני, היא מנסה להקל על הסבל שלה מהפגיעה המינית. אז איילה, היא נאנסה שהייתה בת 18, על ידי מכר, מתארת. הבחירה בצדק מאחה היא הרבה יותר חמלה עצמית בשביל עצמי. ללכת למקום שבו רואים אותי כבן אדם, ולא כמספר תיק שצריך לריב איתו ולבדוק. כן, זו אופציה שהייתה הכי טובה ל-well-being שלי. הן מתארות גם את החמלה העצמית הרבת עוצמה, הן באות באומץ, הן באות באסרטיביות, הן באות בגבולות, הן באות אחרי תהליך שבדרך כלל הן עוברות בעזרת אנשי טיפול, והן באות ומציבות גבולות מאוד מאוד ברורים לאדם שפגע, ובכלל לקהילה מסביבם. אז היא מתארת, קבעתי את הפגישה שבה הצגתי את האופציות שעומדות בפנינו. או שנלך לתהליך צדק מאחה והוא ישתף פעולה, או שמכיוון שיש לי ראיות, אז ניגש להליך פלילי. הסברתי לו למה עדיף לו תהליך של צדק מאחה, למה שהוא לא יהיה עבריין מין, ונתתי לו להתמודד עם כל זה, ונתתי לו 48 שעות להחליט, האם הוא רוצה לקיים צדק מאחה, או לא רוצה לקיים צדק מאחה. הוא כמובן בסופו של דבר החליט שהוא מעוניין לקיים תהליך צדק מאחה, וגם ראיינתי אותו במחקר, האדם שפגע בה. אז בעצם הן מגיעות גם עם חמלה עצמית עדינה כלפי עצמן, וגם עם חמלה עצמית רבת עוצמה באסרטיביות ובגבולות ובאומץ, הן פועלות מול האדם שפגע בהן. האנשים שפגעו מתארים חוויות של חרדה, פתאום מישהי, לפעמים אחרי הרבה מאוד שנים שהם פגעו בה, פונה אליהם, והם לפעמים הם מרגישים ממש שנפל עליהם משהו שהם לא יודעים איך להתמודד איתו, שהם הרבה פעמים הדחיקו. הם מתארים חוויות של חרדה, כעס, פחד, בושה פנימית וחיצונית, והם מתלבטים לגבי התהליך, הם חושבים, כן, לא, האם זה יועיל לי, האם יקחו אותי להליך הפלילי, מה זה יעשה לי. בעצם הם תיארו חוויות מאוד מאוד קשות, הם בעצם הם בדרך כלל לא עוברים תהליך טיפולי, הם בכלל לא הבינו שהם פגעו, ולאט לאט הם מתחילים להבין שבעצם הייתה פה פגיעה. אז מה אפשר להם להיכנס לתהליך? הם מעוניינים להימנע מהליך פלילי, או להפחית בעונש. הקהילה יש לה פה תפקיד מאוד מאוד חשוב, או שהם גם לתמוך באדם שיעשה תהליך, שיעבור תהליך עם עצמו, שיעבור תהליך עם הנפגעת, וגם הקהילה חייבת לגנות את המעשה. ואשמה, ברגע שהאדם חש אשמה כלפי הפגיעה, הוא כן דווקא היה מעוניין להשתתף בתהליך צדק מאחה, ובעצם הם תיארו את החסמים של בושה ופחד, שהם היו חסמים בפני התהליך צדק מאחה, ומנעו מהם להשתתף בעצם, ולקח להם זמן, לפעמים לקח להם הרבה זמן, עד שהם בעצם מעוניינים בכלל להשתתף בתהליך. וששני הצדדים מוכנים, מתחיל תהליך הכנה. אז מה הם מתארים? הם מתארים שיש להם מקום, הם פגשו מנחות, בעצם אמפתיות, חומלות, היה פתאום מקום בטוח ואכפתי, שנתן להם מקום לדבר, מקום לצרכים שלהם, חלקן תיארו את המקום הזה כבית, הם מצאו מקום בעצם שהן חושבות ביחד עם המנחות, מה אני צריכה, בעצם מה הם הצרכים שעולים מהפגיעה בשביל להקל על הסבל שלי מהפגיעה המינית. ובעצם בתהליך ההכנה הוא סופר, אחד מהממצאים של הדוקטורט, שתהליך ההכנה הוא סופר משמעותי. פה בעצם נבנים היסודות לדיאלוג המשותף. דרך אגב, יש נפגעות שמספיק להם התהליך הכנה הזה. כלומר, התהליך הכנה שבו חושבים מה הם הצרכים, הם מוצאות מקום בטוח, אכפתי, חומל, מחבק,
והן לא צריכות אחר כך את הדיאלוג איתו. במפגש הכנה גם מתקיים איזשהו דיאלוג עקיף עם האדם שפגע, זאת אומרת המנחות נפגשות גם איתו, ודברים שהנפגעת מעוניינת לשתף את האדם שפגע, ושהאדם שפגע מעוניין לשתף את הנפגעת, בעצם עוברים דרך המנחות. למשל, האם בכלל האדם שפגע משתף פעולה? האם הוא מעוניין בתהליך הצדק המאחה? האם הוא לוקח אחריות על הפגיעה? על מה הוא לוקח אחריות ועל מה הוא לא לוקח אחריות? ומה הם הצרכים בעצם שהוא מעוניין, ומה הם הצרכים שהיא מעוניינת, שבעצם ייתן להם מענה במפגש המשותף. אז איתן הוא נפגע ממכר בגיל ההתבגרות, מתאר, הרגשתי שגם אני מוגן ומחובק ועטוף, וגם אחי מוגן, מחובק ועטוף. זאת אומרת, שלא הבאתי אותו למקום שכולם בצד שלי וכולם ביחד עושים לו נו נו נו. עוד נפגע גם מאח, דיברתי עם שם המנחה ושמעתי מעבר לטלפון בן אדם מאוד אמפתי וקשור. עכשיו אנחנו הגענו... נטלי, רק שאלת הבהרה, מדברת על כן? ילדים בגיל ההתבגרות, מתי ראיינת אותם? סמוך למועד ההליך או... בממוצע 3 שנים ראיינתי גם קטינות, אבל מגיל 16 ומעלה. בממוצע ראיינתי את הנפגעות וגם את הפוגעים, בממוצע מ2 ל3 אחרי התהליך. ברובם היו בגיל ההתבגרות בזמן הפגיעה. בזמן הפגיעה, אפילו כל הנפגעות בין גיל 4 לגיל 31, שהממוצע הוא 12. כלומר, רובן נפגעו או בילדות ובגיל ההתבגרות. אבל כן, לוקח להם לפעמים הרבה מאוד שנים, אחד הממצאים, שלוקח להם הרבה מאוד שנים בשביל לעבור תהליך טיפולי, בשביל להגיע לחלקן, להגיע לתהליך צדק מאחה. כאילו, בממוצע הן מגיעות 12 שנה אחרי הפגיעה. כן. אז הגענו למפגש המשותף. בדרך כלל, דרך אגב, הנפגעת מחליטה מי יפתח את המפגש, איפה כל אחד יישב, מי ישתתף במפגש. בעצם יש פה עניין של החזרת השליטה, והיא מחליטה את כל מיני היבטים שיעזרו לה להחזיר שליטה על החיים שנאבדה בעצם בזמן הפגיעה. אוקיי? אז בתחילתו של המפגש יש כעס מאוד מאוד עוצמתי של הנפגעת. היא מתיחה בו, היא מתארות את זה, יריתי בו, התחתי בו, כעס מאוד מאוד גדול. נוגה נפגעה מבן הדוד שלה בילדות, מגיל 8 עד 15, מתארת. הכעס הגדול, ככל שעליתי בדרגה של הלהוציא, של הלפרוק, של הלכעוס, של הלכאוב, של הלבכות ברמה קשה, זה הוביל אחר כך לעוד מקום בתהליך של יותר חמלה. האדם שפגע בילדה, בת 11, היא באה לישון אצל הבת שלו, הוא פגע בה. בעצם יש שם, הם מתארים קנייה של האדם שפגע, הוא יושב מכונס, בדרך כלל משפיל ראש, מכונס בעצמו. אני זוכר שהיא אמרה מילים מאוד קשות, אבל לא היה אכפת לי. הייתי מוכן לשמוע אותם. היא נכנסה מה שנקרא בשפת הרחוב, נכנסה ברבי, ולא היה אכפת לי. כלומר, השפלתי את הראש וקיבלתי קיטון של אש, ולא עניין אותי. אמרתי, אני מוכן לקבל הכל, אני מוכן עכשיו להישרף במעמד הזה, לא היה אכפת לי. ובעצם, אחרי ששני הצדדים בעצם מביעים את הסבל שלהם, אוקיי? היא כועסת מאוד מאוד, והוא יושב מושפל, מכונס בעצמו, מוריד, מדברות על, הוא לא היה מסוגל להסתכל לה בעיניים, יושב מכונס בתוך עצמו, לפעמים גם בוכה, ובעצם שני הצדדים מכירים בסבל אחד של השני, בסבל שנגרם מהפגיעה שהוא גרם, כן?
אבל שניהם מאוד מאוד סובלים מהפגיעה. אז דורית, היא נפגעה מאביה, מתארת. חמלה, זה המקום שהבנתי שאני כואבת ופגועה, אבל שגם הוא כאוב ופגוע. להסתכל על חייו ולהבין שלא הייתי מתחלפת איתו. זה לא אומר שאני מסכימה עם זה, או שמקובל עליי, או שאני מורידה מהפגיעה. יונתן, אדם שפגע, מתאר, לא משנה מה אני, בסופו של דבר, יש פה נפגעת שכמעט הרסתי לה את החיים, וזה מה שהיה חשוב. ובעצם מופיעות דינמיקות של חמלה, מחוות של חמלה. אני מצאתי בעצם 4 מחוות, האנשה, אחד של השני, בהירות, נדיבות והתאבלות ביחד, על מה שלא ניתן להשיב. רגע, אוקיי. אז למה אני מתכוונת באנשה? נועה שנפגעה, שהיא הייתה בת 13, מתארת. ההבנה שבצד השני זה בן אדם בדיוק כמוני, וכנראה שפשוט הוא עבר דברים מסוימים. או ששיקול דעת שלו לא תקין כמו שלי, זה לא איזושהי מפלצת. זה לא בן אדם שהרס לי את החיים. לקחת לו את הכוח הזה מהידיים, כי היה לו כבר את הכוח בידיים פעם אחת, שהייתי בת 13, והמפגש הזה מבחינתי היה להראות שהכוח הוא אצלי בידיים, ואני לא מתנצלת ואני לא מתביישת. אדם שפגע מתאר, אני לא ראיתי אותה, ראיתי רק את עצמי, והרשיתי לעצמי בתהליך לראות אותה כבן אדם ולא רק כנפגעת. בעצם בתהליך, גם לנפגעת וגם לפוגע, הם לא יודעים הרבה מאוד פרטים על הפגיעה, הם לא יודעים, למשל אחת מהשאלות המשמעותיות שהן רוצות לדעת זה למה עשית לי את זה? למה פגעת בי? למה? ובעצם הן מגלות, הנפגעות, כל מיני היבטים שעד אז, עד התהליך הם לא ידעו לגביהם דבר. או היה להם השערות, אבל בעצם מקבלות איזושהי בהירות בתהליך. אז לימור שנפגעה מאביה, היא מתארת, אני הרגשתי שאני מזיזה את הווילון, מסתכלת ואני כזה רואה, וואו, כאילו, האיש לא יודע להתבטא, קשה לו לבטא את עצמו. חשבתי שאתקל במישהו שיש לו קצת יותר טיעונים, קצת יותר מילים. אדם שפגע מתאר, רציתי להעביר את עצמי, רציתי להתנצל, וממש רציתי לגרום לה להבין שבשום שלב, גם בשלב שבו היא החליטה, שאנחנו הולכים לצדק מאחרי, שאין בי שום טינה או כעס כלפיה, שאני מודע לחלוטין לזה שפגעתי בה. לגבי נדיבות צריך להיות מאוד מאוד מדויקים לגבי זה ולשים לב, כי לנפגעות אלימות מינית יש נטייה לפעמים לרצות גורמי כוח וגם את האדם שפגע בה, במיוחד אם הוא בן משפחה, אז הנדיבות חייבת להיות בגבולות, אוקיי? אז דווקא פה הבאתי ציטוט של תומך של נפגעת. שנאנסה, שהייתה בת 18 וקיימה תהליך עם האדם שפגע בה. אני סיימתי את התהליך מתוך מחשבה שהנפגעת הייתה נורא נדיבה כלפיו. נדיבה ולא נקמנית. וזה היה די מדהים לראות. אבל כן, אני חושב שלתת לו הזדמנות לטפל בעצמו, זה בסופו של דבר אקט של נדיבות, גם אם זה לא איך שהוא תכנן להעביר את הזמן. בתהליך הזה, דרך אגב, בסופו של דבר נהיה הסכם שבו הוא שילם לה סכום של כסף, והוא הלך לטיפול. זה היה הסכם בסופו של דבר. שהוא הלך לטיפול, קיבל כסף, הם קבעו גם איך הם התקשרו אחד עם השני במקרה והם נפגשים.
אדם שפגע, ברור שהגעתי לתהליך הזה כדי לתקן, כדי כמובן לתת מעצמי מה שאני יכול, בשביל ליצור איזשהו אימפקט של איחוי, של החלמה. אתה לא יכול לתת את כל מה שיש לך, כי כאילו אתה פתאום צריך לחשוב על זה. עכשיו מדובר על סכום של X של כסף, או X שנים של אנרגיה. יש את הריקוד הזה בין שני המקומות, בין כמה אתה רוצה לתת, לבין כמה אתה יכול. ובעצם הם מתאבלים ביחד. בעצם זה, כאן יש פה, הבאתי שני תיאורים של נפגעת ופוגע מאותו תהליך. אז בעצם איריס שנפגעה מתארת, היה מקום שדיברנו על קרוב משפחה של האדם שפגע, על ילד שהיה קרוב לאדם שפגע, זה היה משהו שמאוד מאוד רגיש, ואנחנו חולקים רגשות כלפיו. וכשדיברנו על הילד, זאת הייתה נקודה ששנינו פשוט התפרקנו. זאת אומרת, היינו לרגע שווים, בכינו בטירוף, שנינו כאבנו את מה שקרה, לפחות ככה זה בעיניים שלנו. שימו לב שהיא מדברת גם אנחנו, שנינו, בעיניים שלנו. האדם שפגע באיריס מתאר, דיברנו הרבה על הילד, כי הייתה ביניהם אהבה מאוד גדולה. בבכי רב שנינו דיברנו על כל מה שבכלל הוא עבר בתוך התקופה הזאת. ושאיריס פתאום נעלמת לו מהחיים. אז בעצם יש ארבע התאבלות, כמו שאמר, התאבלות, נדיבות, האנשה, בהירות, נדיבות והתאבלות, בעצם אלה דינמיקות. אני לא רואה את עצמי, אוקיי. אלה דינמיקות שמופיעות בעצם במפגש המשותף. לפעמים יש מצבים שבעצם הנפגעים והנפגעות באים חמלה מאוד מאוד גדולה, מאוד מאוד עוצמתית, ובעצם בעקבות התהליך הצדק המאחה, הם מתארים ירידה בחמלה כלפי האדם שפגע, אבל הם גם מתארים את ההתגברות של החמלה העצמית כלפי עצמם, אבל הם לא יכולים אחרי התהליך להיות בחמלה כלפי האדם שפגע בהם, בעצם בשני מקרים. הם מתארים פגיעה, הם מתארים טראומה משנית, והם מתארים שבעצם בתהליך לא היה איזון בכוחות. למשל יאיר שנפגע בתהליך מאח שלו, אני הייתי מאוד חומל על הסיטואציה, וכלפי אחי, שאומר כאילו שבאמת צריך פה איזה חיבור שהוא לא משפטי, ואחרי הצדק המאחה אין בי בכלל חמלה כלפיו. אני יותר כועס ויש לי מחשבות טורדניות. אחת הנפגעות נפגעה בגיל 9 על ידי שני נערים. הרגשתי כמו בדוק רב, שאסור לי להוריד את העיניים, שאסור לי להראות חולשה. זה היה כמו לשבת מול רובוט. הוא פשוט נעץ בי עיניים. אדם שנפגע בעצם מתאר איך האדם שפגע בו פשוט לא לקח אחריות בתהליך. הדבר העיקרי שלא נסגר זה שבן אדם לא לקח אחריות בכל צורה שהיא. כל האחריות נשארה אצלי. בין אם זה לקבוע את הפגישה עם מרכז ההתנדבות, הם קבעו בעצם בהסכם שהם הולכים להתנדב ביחד באיזשהו מרכז, זה לא קרה, בין אם להתקשר אליו, שום דבר מהדברים שהם סיכמו בתהליך בעצם לא קרה, ובעצם הם מתארים שני הנפגעים ירידה בחמלה. בתזה חקרתי סליחה של נפגעות אלימות מינית בתהליכי צדק מאחה, ותמיד שאני מרצה, אז שואלים אותי על המחקר של התזה. אז כשאני מדברת על סליחה, אני מתכוונת לירידה בכעס, וההופעה של רגשות של אמפתיה וחמלה כלפי האדם שפגע. כתבתי 2 מאמרים בנושא, אני אשמח כמובן לשלוח לכם. אז בעצם 2 נפגעות
אמרו במפגש המשותף שהן סולחות לאדם שפגע בהן מינית. למשל, נפגעת מבן הדוד מתארת, אמרתי לו שאני סולחת לו. סולחת, סולחת, סולחת. שאומרים משהו 3 פעמים, יש לו יותר משמעות. 13 נפגעות תיארו בעצם שהן סליחה מרומזת, כלומר סליחה משתמעת, הן לא אומרות אני סולחת, אבל הן כן תיארו הפחתה בכעס, הפחתה בחרדה, הפחתה בתסמינים הפוסט-טראומטיים, והופעה של רגשות חיוביים כלפי האדם שפגע. אז היא אומרת, סליחה זה לא 0 ו-1, אבל כן סלחתי לו. אבל זה לא שהחברות בינינו חזרה להיות כמו לפני הפגיעה, אבל זה מאפשר לבנות קשרים בלב, ולרקום קשרים בלב, וזה ממש שיפור משמעותי. 8 נפגעות שראיינתי אותן תיארו שהן לא יכולות לסלוח על הפגיעה. הם תיארו עדיין רגשות כועסות, למשל היא מתארת, הנפגעת, אני חושבת שאני לא סולחת לו, אולי רק שהחיים שלי יגיעו למקום שאני מרוצה, אבל זה עדיין לא שם, אז אני לא יכולה לסלוח. אני רוצה ככה, אני יכולה עוד לספר על המחקר ועל היתרונות של המחקר וזה, אבל אני רוצה שאנחנו ננהל איזושהי שיחה ותשאלו אותי שאלות, כל מה שאתן רוצות, ואני רוצה לסיים עם שיר שעוסק בחמלה, והחמלה, הנשימה החמימה הנושבת ביקום, מרככת את בשרנו הבהול תמיד קדימה, ומעלה את הבכי הכמוס הפנימי, כשמשהו מחרך הראייה שכבר נפער בנו, משהו משם תמיד רואה, רחום על היותנו אנשים, חנון על השכמות שכה מתגעגעות למעוף. אז תודה רבה רבה על ההקשבה. אני אשמח כמובן לכל שאלה שאתם רוצות ורוצים לשאול אותי, וכמובן אשמח לשלוח לכם חומרים. אני בעצם כתבתי ביחד עם פרופסור טלי גל 3 מאמרים על תהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית. אני מורידה את המצגת ואשמח לכל שאלה. תודה רבה, נטלי. אני מציעה שמי שרוצה לשאול שאלה פשוט יפתח מיקרופון, יש לכם אפשרות כזאת. שאלו גם בצ'אט על מה הייתה שאלת המחקר שלך, של הנושא שבדקת בדוקטורט. אז חקרתי בעצם את המסלולים של החמלה בתהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעה מינית, את הדינמיקות של חמלה ואת המאפיינים שלה. לי שאלה, מה המוטיבציה של הפוגעים להשתתף בתהליך הזה? איך הם מגיעים לתהליך? כן, הם מגיעים, כמו שתיארתי, הם מאוד בסערת רגשות בהתחלה. המוטיבציה שלהם היא בעצם, הם מרגישים אשמה, חלקם מרגישים אשמה מאוד מאוד גדולה, והם מעוניינים להקל על האשמה שלהם, להקל על האשמה. לפעמים יש לחץ גם קהילתי, שהם יעשו משהו עם הפגיעה, שלא ישתיקו את הפגיעה, ואחד מהאפשרויות זה תהליך צדק מאחה. כמובן אני רוצה להדגיש שתהליך צדק מאחה לא מתאים לכולם, כלומר הוא מתאים במקרים מאוד מאוד ספציפיים שעומדים בתנאי הסף. האם ידוע לך עם נשים שהעידו במחקר על זה שהן לא מצליחות לחוש חמלה כלפי עצמן וכלפי התוקף, או כאלה שהן לא מדברות על הסליחה באופן המפורש שהבאת בשתי הדוגמאות, האם יש נטייה גדולה יותר לפתוח בסופו של דבר בהליכים פליליים? ידוע לך? לא, אני חקרתי נשים
שהשתתפו בתהליך צדק מאחה. לכן אני לא יודעת על נשים אחרות שפנו להליכים פליליים. דרך אגב, במחקר 5 מקרים, תהליך הצדק המאחה התנהל במקביל להליך פלילי או לאחריו. אז אני לא יודעת להגיד לכם חמלה עצמית וחמלה כלפי האדם שפגע בנשים שפנו רק להליך פלילי. מה גם שאני חוקרת איכותנית, אז אני לא דוגמת ועושה וחוקרת כמותית. לי יש שאלה, נטלי. היי, בוקר טוב. בגלל הפוקוס היום ובגלל שזה תחת מכון חרוב, אז אני מבינה שאנחנו עוסקות יותר בילדים ונוער. ויש דבר שמסקרן אותי, כי בחוק הנוער צדק מאחה זה המקום היחיד שבו צדק מאחה בעצם מעוגן בחוק הנוער, ונערים חלקם שעוברים חקירות או הליכים פליליים בעצם מופנים, אולי זה נקרא קדם או אני לא בטוחה, קדם. וזה בשלל אירועים, זאת אומרת זה לא קשור לפגיעות מיניות, אני צודקת או שזה, וקצת אולי משהו על זה, והאם את רואה איזשהו סיכוי שזה יהיה חלק מההליכים הפורמליים, לבר משפטיים, או אני לא יודעת איך לקרוא לזה. אז בעצם סעיף 12 בחוק שיפוט הנוער בעצם אומר שבני נוער צריך להפנות להליכים חלופיים, לא מדובר דווקא על צדק מאחה, אבל להליכים חלופיים. קדם עושות עבירות מין בסייבר, התחילו לאחרונה לעשות, וגם כתבתי ביחד עם פרופסור טלי גל ורונן שכמן מאמר על תהליכי צדק מאחה בבני נוער בעבירות מין בסייבר, אולי פעם אני ארצה פה על זה, והם לא עושים עבירות מין רגילות עד היום, הם לא עושים לצערי, מתוך החלטה שלהם. אני יכולה לשתף שאני עכשיו כותבת ביחד עם ברקו, בעצם הצעה למשרד המשפטים, אבל בעיקר בבגירים, איך לקדם, איך לחוקק חקיקה בקשר לבגירים בתהליכי צדק מאחה בכלל. אני מקווה שגם נגיע לקטינים. כלומר שיהיו תהליכי צדק מאחה בחקיקה של קטינים במקרים של עבירות מין. שאלה. אני רוצה לשאול גם. רגע, שנייה. שאלה קטנה, האם במחקר שלך מצאת מה יכול לסייע מעבר לתהליך ההכנה שדיברת עליו, מה יכול לסייע להצלחה של צדק מאחה, גם מבחינת הנתונים האישיים של המשתתפים וגם אם יש קשר לסוג העבירה שבוצעה? אז אני חוקרת איכותנית, אני לא סוג העבירה וזה, אבל כן גיליתי נגיד שקהילה תומכת מאוד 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 יכולה לעזור וגם יכולה לפגוע, כלומר הקהילה פה היא קריטית לנפגעות וגם לפוגעים, וטיפול, אני לא יכולה להוכיח השפעה של, שוב כי אני לא חוקרת כמותנית, אבל אני כן ראיתי שטיפול מקצועי נפשי תומך בהן מאוד, לפעמים דרך אגב מטפלות משתתפות בתהליכים האלה, המנחות בקשר איתן, בקשר שוטף איתן, מה שמאוד מאוד חשוב זה המוכנות של הנפגעת להשתתף בתהליכים האלה, כדי שחס וחלילה לא תהיה פגיעה חוזרת, בעצם יש שיתוף פעולה עם אנשי המקצוע. אני רציתי לשאול, האם במקרה של פגיעה מינית שיש בין אחים במשפחה, רלוונטי תהליך של צדק מאחה, האם זה מערב גם את ההורים, האם, כאילו מעניין אותי לשמוע דווקא על הסיפור הספציפי הזה. כן, אני ראיינתי בעצם נפגעת קטינה, ראיינתי אותה כקטינה, שבעצם יש חובת דיווח, אז בעצם התנהל הליך פלילי, במקביל לתהליך צדק מאחה, בעצם עוצרים את ההליך הפלילי, עושים איזשהו תהליך צדק מאחה, שבו כל המשפחה הייתה מעורבת, היו שם, אם אני זוכרת, עוד 5 אחים, וההורים, וישבו ביחד, הם ביקשו בהתחלה להיפגש רק הם בנפרד, הם ישבו ביחד,
ואחרי שהם נפגשו ביחד בעצם הצטרפו כל המשפחה, וזה היה תהליך מאוד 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 מוצלח, לפי לפחות מה שמתארת הנפגעת, ובעצם גם בפסק הדין השופט התייחס לתהליך הצדק המאחה שנעשה. זאת אומרת שזה לא מחליף את התהליך הפלילי, זה לצידו, שזה נקודה שלא הייתי מודעת אליה. כן, הוא יכול להיות או חלופי או משלים להליך הפלילי. תודה. יש שאלה בצ'אט על מה ההשלכות לאורך זמן של הליכי צדק מאחה, אם יש חזרתיות או יצירת קשר מחודש בין הנפגע לפוגע. אז חזרתיות הכוונה לפשיעה חוזרת, כלומר שהוא פוגע שוב ושוב ושוב ושוב, מינית. אני אגיד, באופן כללי יש מחקרים שמדברים על שצדק מאחה וההליך הפלילי, צדק מאחה יש לו פחות חזרה לפשיעה חוזרת. לגבי האלימות, אנחנו עדיין לא מספיק יודעים, זה המשפט העיקרי, אנחנו עדיין לא מספיק יודעים. לגבי האלימות לא הוכיחו שצדק מאחה יש יותר פשיעה חוזרת מאשר הליך פלילי והפוך, כלומר אנחנו יודעים שהם אותו דבר, אולי הצדק המאחה פחות יש פשיעה חוזרת, אבל עדיין אנחנו מספיק לא יודעים לגבי צדק מאחה במקרים של אלימות מינית. אני חושבת שבניגוד להליך הפלילי, בצדק מאחה תנאי מקדים זה שהפוגע ייקח אחריות על המעשים שלו, מה שלא תמיד יש בהליך הפלילי. אז זה כבר איזשהו שלב בלקיחת אחריות. נכון, הם מתארים שלמשל הפוגעים מינית, מתארים איך הם למדו על מיניות, על איך אני מתקשר עם בת זוג, על איך אני יוצר מערכת יחסים עם בת זוג, מערכת יחסים הדדית של רצון. זה משהו שכתבתי עליו בדוקטורט וממש מתארים את זה, כלומר על הלמידה הזאת שם, הם גם למדו מהתהליך הצדק המאחה, הם גם צמחו, הם הבינו שהם פגעו, הם הבינו שמה שהם עשו יש לו השלכות מאוד מאוד קשות על הנפגעת, מה שלא תמיד הם הבינו לפני. ומה שהם לא מבינים בהליך פלילי הרבה פעמים, כי הם עסוקים בהגנה על עצמם ולא... נכון, נכון, הם ממש למדו מהתהליך. לי הם אומרים, אני בחיים לא אפגע יותר, אני עכשיו יודע על מערכות יחסים, אני עכשיו מבין מה עשיתי, אני חי עם זה, הם חיים עם זה. גם התהליך הצדק המאחה, הם חיים עם האשמה הזאת של הם פגעו במישהי, לפעמים מאוד מאוד קשה, ולפעמים היא תישא את ההשלכות לכל החיים. יש פה שאלה על איפה מתקיים התהליך של צדק מאחה, ואיך אפשר לבדוק התאמה לתהליך, לאיפה לפנות. אז אני בעקבות הדוקטורט, ובעצם בעקבות הממצאים של הדוקטורט, הקמתי מרכז, ייסדתי מרכז של מעגן מאחה, שבעצם אנחנו מכשירים מנחות, אנחנו עושות סדנאות מבוא, להכיר בכלל את הגישה המאחה. הגישה המאחה היא תפיסת עולם, ואנחנו מכשירים מנחות, ואנחנו גם עושות תהליכי צדק מאחה. יש את תוכנית בצדק, שאותה חקרתי בעצם, שעושה תהליכי צדק מאחה במקרים של פגיעות מיניות, ויש את מוזאיקה וקדם שעוסקות בתהליכי צדק מאחה, אבל לא במקרים של פגיעות מיניות. עוד שאלות? אתם כמובן מוזמנות, כן? את שומעת אותי? אני רציתי... הילה, את רוצה לפניי? הילה? בסדר. אני רציתי לשאול מאיזה גיל בעצם של הנפגעים, הנפגעת או הנפגע, אפשר להתחיל לדבר על זה בכלל. זאת אומרת, מה הגיל, יש כאלה שנפגעו בגיל 5 נאמר, מגיעים לגיל 12, ויש מחשבה שאולי כאילו הפוגע שבעצמו היה ילד, כאילו תהליכים של חזרה לביקורים בבית וכזה. יש איזה גיל מינימום שאומרים לפניו עוד אין על מה לדבר? המנחה שלי, פרופסור טלי גלי, היא מומחית בילדים ונוער וצדק מאחה, לא פגיעות מיניות, אבל התהליך צריך להיות מותאם לכל ילד בנפרד, כאילו
ממש לתפור לכל ילד חליפה שלו. יש דרך אגב תהליכים שרק ההורים נפגשים. בעצם אין מפגש, אין דיאלוג ישיר בין הנפגעת לבין, בסייבר, שאנחנו עכשיו כותבות מאמר על סייבר וצדק מאחה ועבירות מין בסייבר, בעצם לא תמיד הנפגעת והאדם שפגע נפגשים ישירות, אלא לפעמים גם ההורים עם הנפגעת, ההורים עם הפוגע. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה למפגש עם הקהילה. יש גם מחקר על זה, כלומר, שבעצם אומרת שאם האדם שפגע, הוא לא יכול, הוא לא לוקח אחריות, הוא לא מעוניין לזה, אז מעוניין לעשות תהליך צדק מאחה, אז בעצם לעשות תהליך צדק מאחה ביחד עם הקהילה, שיש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, לקהילה, לתמיכה שלה, ללקיחת האחריות של הקהילה. אני יודעת שבעולם מגדירים מגיל 12, אבל שוב, זה תלוי, ושוב, אנשי מקצוע מיומנים בילדים צריכים לעשות תהליכים כאלה. אני רוצה לחזור על זה שוב ושוב ושוב ושוב, עניין המקצועיות. כלומר, כי זה כל כך רגיש, זה פה עוסקים בטראומה של ילדים, זה חייב להיות תהליך מקצועי, שלא חס וחלילה הנפגעת תיפגע שוב. איזבל, את רצית לשאול משהו? כן, אם אפשר, דיברתם על פגיעות בגיל התבגרות, או שאני אולי בכל זאת פספסתי. אני חושבת שכן חשוב לקחת בחשבון מה אנחנו יודעים על פגיעות שקורות בגיל התבגרות, לא מבוגר שפוגע במי שבגיל התבגרות, אלא אני לפחות מהחוויות שלנו במרכזי טיפול שמשרד הרווחה מפעיל, אנחנו מטפלים בלא מעט פוגעים ונפגעים בתוך אותה משפחה או בתוך אותו מרכז, גם אם הפגיעה לא הייתה בתוך אותה משפחה. המאפיינים של הפגיעות האלה בין קטינים לבין עצמם הם מוכרים לנו מאוד, והם באמת מאוד מובחנים מעבירות מין של מבוגרים, ואולי אני ניסיתי להבין מההרצאה שלך, האם מי שראיינת זה אנשים שנפגעו בגיל התבגרות, והם הגיעו עכשיו לבגרות, הם עברו איזה שהם תהליכים אישיים, גם הפוגע וגם הנפגע, זאת אומרת זאת האוכלוסייה המסוימת שהשתתפה במחקר, או שאני פספסתי פה משהו? האוכלוסייה היא מגוונת במחקר מבחינת הפגיעות, גם מבחינת האופי של הפגיעות, כלומר יש פגיעות מיניות במשפחה על ידי אח, אבא, סבא, דוד, בן דוד, ויש פגיעות מיניות גם בין מכרים, כלומר בין בני 16 לבני 17-18, כלומר יש גיוון מאוד מאוד גדול של הפגיעות. אני לא חקרתי את הפגיעות עצמן, כלומר את ההשלכות של הפגיעות עצמן, אלא אני חקרתי את התהליך צדק מאחה שהנפגעות והפוגעים השתתפו בהם, והדינמיקות של חמלה שהופיעו או לא הופיעו בתהליך. כלומר, אני לא חקרתי את הפגיעות עצמן. אבל לא, זה אני הבנתי, אבל הכותרת של ההרצאה היא פגיעה מינית בגיל התבגרות, אז אני רציתי להבין שהבנתי את החלק הזה של הכותרת, סליחה שאני. ברור לי שלא חקרתי את הפגיעה. כן, רובן נפגעו בגיל, הממוצע הוא 12. רובן נפגעו בילדות או בגיל ההתבגרות. אני חושבת שמתוך 23 נפגעות שראיינתי, 3 נפגעו אחרי גיל 18. כל השאר נפגעו עד גיל 18. לוקח להם הרבה מאוד שנים, לחלקן, הרבה מאוד שנים להגיע לתהליך כזה, אחרי תהליך טיפולי בדרך כלל. אולי זה מקום להזכיר שמשרד הרווחה מטפל גם בפוגעים, בתנאי שהם כמובן לא בהליך פלילי, אז אם אתם יודעים על מקרה שהוא מתאים, או שאין תלונה במשטרה של קטין שפגע, או שיש אישור מוועדת הפטור במקרים של חובת דיווח, אז המרכזים שלנו מטפלים במקרים האלה, בדיוק בשביל למנוע את ההתמשכויות האלה גם של הפוגעים, שהם ככל שנקדים ונטפל בהם, אז סיכויי אי חזרה לפוגענות שלו הם גדלים, וגם כמובן הטיפול בנפגעים, לחזק אותם ככל שניתן מגיל צעיר. גם יש לנו משפחות שאנחנו מטפלים בהם, אחים, פגיעות בין אחים. אז תודה.
תודה. שאלו עוד שאלה בצ'אט, אם ניתן להתנות את ההשתתפות בתהליך של צדק מאחה, בביטול, אם הבנתי נכון, בביטול התהליך הפלילי. לא. כאילו, כאילו, זה עניין משפטי. אני לא נתקלתי שמבטלים הליך פלילי, כן נתקלתי שמפחיתים בעונש, למשל בפגיעה בין החיים, שהנפגעת התחננה שלא ייתנו לו מאסר, ובעצם בתהליך הצדק, היה תהליך צדק מאחה, ובסופו של דבר השופט כן התחשב גם בתהליך הצדק המאחה שנעשה, וגם בבקשה של הנפגעת, והוא לא קיבל עונש מאסר, הוא קיבל דברים אחרים, עבודות שירות, מעון וכולי. אני אבהיר קצת יותר, זאת אותה השאלה שלי, אני שואלת אם אפשר להתנות שלא יפנו להליך פלילי. אם יש התניה כזאת. יש חוק חובת דיווח, כן? לא, אני מדברת שזה עם פגיעה שנעשתה בין קטינים לפני נניח 30 שנה, וכבר אין פה, זה בין קטינים, שאין פה חובת דיווח. אני פגשתי, אני פשוט הייתי נותנת מענה לכל הפניות שהגיעו לבית צדק בעבר, התנדבתי בבית צדק, והיו כאלה שאומרים אני מוכן לתהליך רק אם היא חותמת על זה שהיא לא תיגש להליך הפלילי. כן נתקלתי במקרים כאלה של בקשות של פוגעים. אני לא חושבת שזה נכון, כלומר אני חושבת שנכון תמיד אם היא מעוניינת לפנות להליך הפלילי, לאפשר לה את ההזדמנות, כאילו תמיד לאפשר, לפתוח, להשאיר את האופציות פתוחות, זה מה שאני אומרת. דרך אגב, הן בדרך כלל לא פונות, כלומר, הן לא חותמות על דבר כזה לא לפנות להליך הפלילי, ואני לא נתקלתי במישהי שהשתתפה בתהליך צדק מאחה, ואז פנתה להליך הפלילי. לא נתקלתי בדבר. היא יכולה לצאת לא מרוצה אולי, לא כן, מוחזרת. נכון, היו שני מקרים שתיארתי שבעצם הייתה איזושהי ירידה בחמלה, הם תיארו בעצם איזושהי פגיעה משנית, וכן היה מחשבות האם לפנות להליך הפלילי או לא לפנות להליך הפלילי, בסופו של דבר הם לא פנו להליך הפלילי. אבל זה יכול לקרות. ושוב אני אומרת, מנחות חייבות להיות מקצועיות, האדם שפגע חייב לקחת אחריות, אין לא לקחת אחריות בתהליך צדק מאחה. אני חושבת למיטב ידיעתי שאי אפשר להגביל אף אדם מלפנות למשטרה, זה איזושהי זכות טבועה שיש לכל אדם. אולי כן אפשר להגביל תביעה אזרחית אם הוא פיצה אותה כספית בהליך של צדק מאחה, אז את זה כן אפשר להגביל תביעה מקבילה אזרחית, אבל הליך פלילי, אני לא רואה אפשרות חוקית להגביל בן אדם לפנות למשטרה, מתוך הערכים שהמטרה של ההליך הפלילי להגן עליהם. אוקיי, תודה. כן, גם חשוב להגיד שהנפגע הוא לא צד בהליך הפלילי, זה המדינה נגד הפוגע ולא הנפגע. זה משהו שתמיד חשוב לזכור. ובתהליכי צדק מאחה המקום של הנפגעת הוא מאוד מאוד משמעותי, בוודאי בפגיעות מיניות. כלומר, בפגיעות מיניות הנפגע חייב להיות המרכז, הצרכים שלו במרכז. נטלי, אולי עוד שאלה לגבי המקום של הקהילה. אנחנו כן נתקלנו בקהילות שממשיכות להחזיק את המתח סביב פגיעה שקרה נניח בין שני ילדים ביישוב קטן אולי, אפילו אחרי שהצדדים עצמם עברו תהליכים מאוד משמעותיים ונמצאים במקום אחר, לפעמים הקהילה מחזיקה אצלה עמדות, הם מן הסתם לא קיבלו טיפול בחדר הטיפול. בעיניי תהליך כזה הוא חשוב, אבל הייתי קושרת את זה יותר לתהליכי גישור, ולא הייתי קוראת לזה צדק מאחה, אלא אם כן, אני לא, כאילו מה ההבחנה בין שני התהליכים בעינייך? בגישור אין הבחנה בין נפגע לפוגע, כלומר יש נגיד סכסוך שכנים, ובעצם שניהם יש ביניהם איזשהו קונפליקט שצריך לפתור. בצדק מאחה ברור לחלוטין מי הנפגע ומי הפוגע. כך אין סימן שאלה פה. יש כאילו יש נפגע ויש פוגע,
ולגבי מה שאמרת לקהילה יש תפקיד חשוב, ואחת מההמלצות של הדוקטורט זה לצרף את הקהילה לתהליכים האלה, אם זה נציג קהילה, אם זה במשפחה, אז בטח המשפחה צריכה להיות שותפה בתהליך. שוב, המנחות חייבות לבחור בפינצטה את מי שישתתף בתהליך, כי גם יש לפעמים במשפחה גורמים שיכולים להפריע לתהליך. אז צריך לבחור בפינצטה מי ישתתף בתהליך. נגיד במחקר, אני חושבת שרק 14 תהליכים היו רק נפגעת ופוגע. מתוך ה-20, סך הכל ראיינתי לגבי 25 תהליכים, 23 נפגעות, 14 רק נפגעת ופוגע, ואני ממליצה להרחיב את המעגל של המפגש, כי לקהילה גם יכולה לקחת אחריות להמשך. היא יכולה לבדוק שבאמת האדם שפגע הולך לטיפול, היא יכולה לבדוק נגיד שהוא לא מגיע למקומות מסוימים שהיא נמצאת שם, ממש הקהילה יכולה לפקח, ליצור בתהליך איזשהם מנגנוני פיקוח על האדם שפגע. הם יכולים גם להחזיק אג'נדות משל עצמם, שהן נוגדות לאג'נדה של התהליך של הצדק מאחה. אבל כמו שאת אומרת, צריך לבחור היטב אם זה מתאים. תודה. אז זמננו תם, אז המון תודה נטלי. נטלי תשלח לי גם את המאמרים שדיברה עליהם, ואני אשלח לכם גם את המצגת, ותודה לכם שהשתתפתם, והמשך יום טוב ושקט. תודה רבה לכם על ההקשבה. להתראות.